משפחתנו וילדינו הם הכוח המניע אותנו. נתניה צריכה להוות סמל לעיר ששמה במרכז את החינוך מתוך חיזוק הקהילה והחברה. לכן, אדאג לכך שהחינוך יקבל עדיפות גבוהה ביותר עם בניית בתי ספר חדשים וחדישים, תוך יצירת מעטפת לפעילות והעשרה בשעות הלימודים וגם לאחריהם. אני שמח להציג את החזון שלי, נתניה 2030 בחינוך. פדגוגיה, טובה ככל שתהיה, חייבת להיות מלווה בכלים עדכניים וחדשניים. לכן, התחדשות מבנה החינוך הוא צורך מהותי, לא עוד שיפוצי טלאי על טלאי במיליונים שנזרקים לפח. צריך חשיבה אמיתית ובריאה. נתניה 2030 תראה אחרת בחינוך. בחזוני אני רואה את הצורך בפינוי בינוי לא רק של מבנה המגורים, אלא גם של בתי הספר הוותיקים של נתניה, כך שעם תוכנית שתחל באופן מיידי, נדאג שתוך עשור לא יהיו בתי ספר שנבנו לפני שנת 2000. הקמת יחידה מתמחה למקרה חרמות, למתן מענה לילדים שנמצאים במצוקה עקב חרם ובכלל. מתן אפשרות לתלמידים מצטיינים בתחומי הספורט האולימפי להתמקצע ולקבל מסגרת נאותה לאימונים שלא נתמכים במסגרות הקיימות. כיום הליך הרישום הפך להיות לחוץ, הן מבחינת ההורים והתלמידים והן מבחינת מינהל החינוך העירוני. לכן נקדים את המענה לרישום הילדים, על מנת לאפשר זמן סביר למקצה שיפורים במידת הצורך, תוך מתן החלטה בטווחי זמן מהירים עם לוח זמנים שקוף וברור. הספריות העירוניות יהוו את מרחב הלמידה המרכזי עבור תלמידי נתניה, תוך דגש על פריסה עירונית רחבה יותר והתאמה של מרחבי הלימוד לעידן המודרני והטכנולוגי בו הילדים והנוער חיים. מתן העשרה כחלק מתוכנית הלימודים בבתי הספר היסודיים והעל-יסודיים, בתחומי הכישורים החברתיים, הטכנולוגיה, הכלכלה והפיננסים. החל ממושגי בסיס על איך מנהלים חשבון בנק, מה זה תיק השקעות, וכלה במתן כלים מתאימים לטכנולוגיה המתפתחת ועוד תחומי עניין רבים. מבחינתי, תושבי נתניה הם הלקוחות שמעניקים להם שירות. לכן השקעה בחינוך, בקהילה ובספורט הם מרכיב קריטי ליצירת חברה ערכית ומכילה, כדי שנתניה תוכל להגיע להישגים הכי גבוהים. הגיע הזמן לדרך חדשה גם בחינוך.